החודש. מגה ביג אמריקה הופך למגה ביג אירופה עם טעמים חדשים במקדונלדס. קלוד, סוויסה, הכל הופך לאירופה. אירופה בכל פינה. פינה זאת לא מילה, אנחנו שתי טיפות אירופה. מה? שתי טיפות אירופה. יש מצב תמחיש לאח? מה, איך אתה לא רואה את זה? זה שתי טיפות אירופה. הטופה של הטופה. אשכרה אירופה. אך משיק לחודש את הסוויס מוטל, חמש כוכב. בום, נפלתם לגן עדן, זה אפילו לא כאב. מה שלומכם? שלום רב. טיפ אליי, טיק אליו. לא יכול לסקוף, תן כתף, יש לי טיסק בגב. דרך אגב, לכבוד עכשיו, בולונג'רי די אתה תאהב. מי, קריך וגם חתיך, אחי. מודך, פנים שלך יקר מושך. תחבורה של הדבסט, אף תייר לא מסתבך. תגידי זאתי, איך אומרים באמסטרדמית אוהב אותך? לימינגוגל טרנסליט, סתם שוויץ. שוויץ עוד גם מילה, אנחנו שתי טיפות אירופה. מגה ביג אירופה, בייסקלי אירופה. אתה באמת מתכוון לזה? ללא מסו פנים, אחי? אמרתי שתי טיפות אירופה, שתי טיפות אירופה. כמעט נחנק מהבסקוויט. שתי תתי, הוד מלכתי. טיפת חלב. בוא נפיתי. נייס, אני נראה כמו אחותי. מטפח את השפם כמו וואלה קוסטרו הונגרי. ורוב חתכתי לסייסטה כמו הרמנו ספרדי. אז תגיד שתי גבות, שתי קריצות. כן, שתי טיפות אירופה. שתי פרוסות, שתי קשתות. נו, בוקר טוב אירופה. שתי שכיבות, שתי שמיכות, שתי טיפות אירופה. בדיוק, שתי שיחות שלא נהנו. אוי, לא, אני בשביזות יום מנדי. סוויסה, איפה היית אתמול? בוא נגיד ששנינו יודעים איפה הייתי אתמול. וואלה, איפה לא הייתי אתמול? בבקשה, בגלל אמסטרדם, בפריז, תיאבון. רק של קילה, אלמתי. אוכל נא לקבל גם סכין, גם מזלג, וחופן מפיות. מגה ביג אירופה.